ב-2016 דרשתי דרשה באור יהודה. בדרשה ישבה אצלי נערה בת 18 וחודש, שעברה אונס מאוד קשה, מאוד מחריד, והיא ילדה שהייתה דתייה בגיל 16, נשרה, הורים חוזרים בתשובה, והיא יצאה קצת מועדונים בחוץ, דברים, ולפני הצבא, ממש חודשיים או שלוש לפני הצבא, היא בעצמה מודעה, מספרת, היא השתקרה, שתתה, ועברה אונס מאוד מזעזע באיזושהי מסיבה. היא אהבה את השיעורים שלי, שמעה את השיעורים שלי, ניסתה להתחזק, לקום מזה. היא באה לשיעורים שלי ודיברה וסיפרה לי. אז אמרתי לה, הייתי מזועזע מאוד. זה היה ממש לפני 4 שנים, ממש תחילת השלוש שנים הראשונות שלי בזיכוי רבים. ואני, יש לי ממש כבוד לנשים. מי שמכיר אותי, מי שמכירה אותי יודעת, אני, נשים, אצלי זה כבוד ערך עליון. כבוד מאוד גדול, מי שמבין את השיעורים שלי, לא מי שממציא או שומע או מוציא מהקשרם. מי שממש שומע יודע שאצלי, עם כל הכבוד, זה שאני צועק לנשים להתלבש, הולכת ערומה, זה לא כי אני לא מזלזל בהם, זה כי אני רוצה שיכבדו את עצמם. כי אני גבר, ואני באתי מעולם חילוני רחוק מאוד. ואני יודע בתור גבר שאנחנו רואים אישה שמזלזלת בעצמם, היא גורמת לנו לזלזל בה. שהיא לא מכבד את עצמה, אנחנו לא מכבד אותה. ושהיא לא מתלבשת, אז היא מבוישת בעינינו. בתור גבר שבא מרחוק, מה שאולי קרובים או אלה שכופרים לא מבינים, הבנתי, ברוך השם עדיין מבין ולא פחות. אז שאלתי אותה, למה לא התלוננת למשטרה? למה את לא מתלוננת? אז אמרה שאבא של האדם דתי, והוא אמר לה, קודם כל, קבלי את זה באהבה, קרה מה שקרה, נטפל בך, נסייע לך. והוא אמר לה, תראי, להתלונן אפשר, הכל אפשר. לתפוס אותו, נתפוס, יקבל את העונש שלו, יקבל. אבל מחר שאת תתחתני, או מחר שירצו לצאת איתך, ידעו שאת ילדה שעברת אונס. אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, כי אני אומר שכל ילדה שעברה אונס, קודם כל, להתלונן במשטרה. מיד. והלוואי שלא נגיע למקומות האלה, כי עבירה גוררת עבירה. כשאתה מגיע למקום של עבירה, זה 90% שאתה תעבור עוד עבירה, אם לא 100%. ולפעמים זה מגיע לעבירה כל כך חמורה עד אונס. אני לא נכנס כרגע לפרטים, אני שמעתי אותה, הבנתי את מה שאבא שלה אמר לה, לא יכולתי לדבר כנגד אבא שלה, לפחות זה מה שהוא הסביר לה. לא קיבלתי את זה. אבל אבא שלה אמר לה, תשמעי, גם אם מחר תהיי בעולם החילוני, אנשים יגידו לך, מה, נאנסת, כנראה יש לך בעיה בנפש, טראומה, מי רוצה לחיות איתך? הוא שכנע אותה לא להתלונן. הוא אמר לה, ואם זה בעולם התורני, אז גם בעולם התורני זה לא מתקבל כל כך באהבה, נאנסה, איפה הייתה, איך אנסו אותה, והוא ניסה לשכנע אותה לא להתלונן, והיא באמת לא התלוננה. אני, כמובן שדעתי מיד למשטרה, והלוואי שאת הסכין שיש להם בתחתונים, יורידו להם עם סכין. ממש כך, אני בעד שיורידו להם את האיבר שאיתו הם חטו חטא, שבעצם הם לא אנסו, הם רצחו. זאת דעתי הפרימיטיבית לפחות, ואני גאה בה. היא בכתה, היא דיברה איתי, עשינו שיעור באור יהודה. היא הגיעה לשיעור הזה, והיא אמרה זו אני, ודיברנו. באמת קיבלתי אותה באהדה, הכנתי לה גם שיעור באותו יום למענה. ואז דיברתי שהכל לטובה, ודיברתי על נושא מאוד חשוב, ואז הכנסתי את הנושא שמה של בחורה שעברה אונס. אז הבאתי את זה מדינה בת יעקב, והסברתי שיעקב חיזק את דינה שמהשמיים היא. בסך הכל ניסיתי לא להצדיק אונס חס ושלום, אלא ניסיתי להגיד לאנשים שכבר עברו אותו, שתקומו אחרי שנפלתם ממנו. אל תתיישו, החיים ממשיכים קדימה. למה אני מספר לכם את זה היום? לא בגלל שאיזה כופר עשה עליי סרטון, לא התרגשתי ממנו, זה פעם שלישית שהוא מפיץ אותו, כל פעם בהזדמנות אחרת. בבחירות זה היה מתאים לו, ומפה פעם שעברה זה גם היה מתאים לו. כל פעם שיש משהו שיכול לקדם את הכופר, אז הוא מפיץ סרטון של איזה רב, ונפלתי קורבן אצלו. ברוך השם שהוא האשים אותי באהדת הארי הקדוש והקראת ספריו. ברוך השם שבזה אני אשם ובזה הוא הואשמתי. אבל אתמול אני יוצא משיעור באור יהודה, שיעור מאוד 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 מיוחד, שיעור מאוד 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 מחזק, שיעור שלא צולם אצלנו בארגון, אלא צולם בארגון שהזמין אותי. והיא עומדת מולי לרגע אחד ואומרת לי, הרב, אני יכולה לדבר איתך? אמרתי לה, בטח, בוודאי, מה?
אתה יודע, אני הלכתי ככה עם המזמין הערב לפני השיעור, נכנס דרך הבית שלו ככה, אז היא אומרת לי, אתה זוכר אותי? היה באמת מוכר לי הפנים. אמרתי, כן, כזה בתמימות, כן. אז היא אומרת לי, אני אותה אחת ש... נאנסתי והייתי בשיעור בור יהודה, וואו, ראיתי את העליהום שעשו עליך וזה בגללי, וסליחה, אמרתי, לא, הכל בסדר. אם מה תתחזק מזה? אם מיליון ייצאו עליי ויבזו אותי, אם מה תתחזק, זה השווה לי. אמרתי, לא רק התחזקתי, אני רוצה לספר לך משהו. לפני 7 חודשים שלחתי מייל לארגון. אמרתי לה, ו... היא אומרת לי, שלחתי לך שאלה כזו, הכרתי בחור שאני והוא ממש, ממש אוהבים ומתאימים. יש בנו חיבור ממש טוב. רק הוא שאל אותי שאלות על העבר שלי. הוא שאל אותי מה היה לי, מה לא היה לי, מה עברתי. אני רוצה להתחתן עם מי שאני יודע עם מי אני מתחתן. וזה בזכותו. ואני עם מצפון פנימי מאוד גדול, האם לספר לו או לא. ואני קורא את המייל הזה ואמרתי, תראו, לא ידעתי שזו, באמת לא ידעתי שזאתי. לא קישר את השם, פשוט עניתי על המייל. ואז אמרתי לה, אני קודם כל רוצה שתדעי את דעתי. הערכתי לה, כי לא ידעתי שזאתי. ואז אמרתי לה, לגבי אם לספר לבחור או לא, לדעתי לספר לו. והסיבה שלי, נימקתי למה לספר לו, כי בסופו של דבר מתישהו זה יצא ממך. מתישהו זה יצא ממך החוצה. והיא סיפרה לי שהיא לא התלוננה בסוף, ולא, ממש כאילו על הכל, ולא קישרתי. ואז אמרתי לה, תראי, ספרי לו, זה בסוף יצא ממך. בסוף יהיה לך איזה כאב, למי תפרקי אותו אם לא, לא. ספרי לו, וההפך, פה תגלי אותו. אם הוא אוהב אותך, או אוהב את איך שאת נראית. האם הוא מבין שמה שעשו איתך, זה את לא אשמה? זה לא הזמן, זה לא רצית, לא קראת לזה לבוא? תראי את התגובה שלו. גם אם הוא ייקח איזה פסיעה אחורה, תביני אותו את הזמן שלו. אבל תספרי לו, וככה תבחני אותו. ותדעי לך שאם תספרי לו על זה, והוא בכל זאת ירצה אותך, כנראה שהוא ייקח וירצה אותך ויואב אותך עד סוף ימי חייך. זה היה המייל שלי שממש הערכתי בו, להבדיל מהרבה מיילים. והיא אמרה לי תודה רבה, וממש הרב, וזה וזה וזה, ואתמול, רגע לפני, באור יהודה, רגע לפי שאני בא אליכם לכאן היום, נותנת לי הזמנה שהיא מתחתנת ב-14.9, יום שני הבא, חוגגת את החתונה שלה, מצומצמת בקדושה ובתארה, מתחזקת, חוזרת בתשובה, בחור לומד ועובד, אני אומר לכם את זה וליבי ליבי, פשוט בא לי לבכות, שאם היו שואלים אותי, היית מוכן לעבור את כל הביזיונות שעברת על מה שאמרת, אני אומר לכם חד משמעית, גם לכופר ידן, שגם לך אני מאחל עם אחד לחזור בתשובה. אני אומר לך שהיה שווה לי שביזית אותי בשביל שבת ישראל ביום שני אני אהיה בחופה שלה ויברך אחד משבע ברכות. לא כי אני מחפש את הכבוד. כי אני מחפש להתרגש עם ילדה שבמקום ליפול ולחשוב שהיא אשמה, פשוט לימדנו אותה שהכל באהבה צריך לקבל.